תקשיב, עכשיו בעקבות החשיפה שלנו אתמול כמה דברים מעניינים שקרו. הצגנו לכם את הסיפור של מופע מרכזי לקהל חילוני בתל אביב עם נשיא המדינה בקהל, התזמורת הפילהרמונית, השירים של שלמה ארצי, מיטב הזמרים, בלי אף אישה ששרה. למה? כי כל באישה ערווה, נגיד. המטרה ברור, טובה, איסוף תרומות לעמותה של הרב פירר, אבל האמצעים, חשבנו, לא ראויים. היום מסתבר שהמשתתפים ששמעו מאיתנו על איסור שילוב נשים במופע, ובראשם שלמה ארצי והפילהרמונית, החליטו לנקוט עמדה ולהגיד, לא מתאים, אנחנו לא חלק מדבר כזה. הנה. בזה אחר זה היום הציגו משתתפי המופע הענק לגיוס תרומות לעמותת עזרה למרפא עמדה מוסרית ראויה שמתנגדת להדרת נשים עד כדי איום על קיום המופע. מדובר במחווה לשלמה ארצי לסיכום 15 עשורי קריירה, אבל לארצי עצמו כלל לא סיפרו שאסרו על נשים להשתתף. אחרי השידור אצלנו אמש הוא נדהם, בצהריים פרסם היום הודעה פומבית בפייסבוק שלו: כל חיי שרתי והופעתי על במות עם נשים, ואף כתבתי דואטים רבים אותם שרתי עם זמרות, כותב שלמה ארצי. אמנם זהו ערב למען מטרה נעלה, ואכן כל אחד רשאי להשתמש בשיריי, אבל אני מתכוון כעת לעשות כל שביכולתי לשכנע את כבוד הרב לשנות את דעתו. אחת הדרישות המקוממות של מפיקי המופע הייתה מהמוזיקאי אילי בוטנר להופיע בהרכב חסר, שני הגברים, ללא הזמרת הקבועה של ילדי החוץ, אדר גולד. זה שמדובר ברב פירר, זה בארגון שלו, ואנחנו קיבלנו הנחיה שזה ללא שירת רואים, ולכן גם לא רשום אילי בוטנר וילדי החוץ. הבוקר בוטנר מחליט לפרוש אם גולד לא תוחזר. פניתי בכתב למפיקים, הוא כותב, בלעדיה לא נשתתף. ציון ברוך, אסי ישראלוף ושלום מיכאל שבילי הודיעו ששלישיית מה קשור לא תופיע בערב אם לא ישולבו בו נשים, וגם הצמד גיא ויהל, הזמר אלון עדר, הגיטריסט אבי סינגולדה, ומצטרף אליהם גם מוש בן ארי, שאמר לנו הערב, לצערי כל עוד נשים לא יכולות להשתתף באירוע, אני לא אגיע. מחכה לשמוע מהמפיקים של הערב שכרגע עושים מאמץ כן לקיים ערב שגם נשים הם חלק ממנו, ואז אני אהיה שם, הוא כותב. וזה לא נגמר. הערב מודיעה גם הנהלת התזמורת הפילהרמונית הישראלית, הצלע המרכזית במופע שמלווה את כל השירים וממומנת בכספי כלל הציבור הישראלי. התזמורת שבה חברות עשרות נגניות מתנגדת להדרת נשים, ולכן תיקח חלק באירוע רק אם יצורפו אליו גם זמרות. העיתונאית אורלי וילנאי, שצורפה רק לפני שבוע לאייל קיציס להנחיית המופע, אולי כעלה תאנה נשי, אומרת לנו היום שככל שהדברים יישארו כפי שהם, גם היא מתכוונת לפרוש. איש לא תוקף את אמונתו האישית של הרב פירר, גם על עבודת הקודש שהוא עושה במשך שנים אין ויכוח, אבל ההחלטה להדיר נשים מהמרחב הציבורי בערב כל כך גדול היא לא פחות מומללה, כפי שאומרת לנו גם יושבת ראש נעמת חגית פאר. גם המטרה המקודשת אינה תירוץ להדיר נשים מהמרחב הציבורי. אני קוראת לכם האומנים להופיע בהרכב המלא, עם אנשים בלהקה, או לא להופיע בכלל. הסופרת והמאיירת דניאלה לונדון דקל שגרה עצומה שקוראת לביטול מופע ההדרה הגדול בהיכל התרבות, וגם נשיא המדינה רובי ריבלין, שאמור לכבד את האירוע בנוכחותו, סופג היום אש מארגוני הנשים על כך שנמנע מלהגיב. פנינו לנשיא המדינה, הנשיא ריבלין, אל תסכים להשתתף באירוע שמדיר נשים. או שתגענה ותשתתפנה זמרות נשים באירוע, או שתבטל את ההשתתפות שלך. מדוברות בית הנשיא מוסרים לנו בתגובה רק, נשיא המדינה הוזמן לשאת דברים בערב לכבודו של הרב פירר, אשר אותו ואת פועלו הוא מוקיר שנים רבות. פרטי המופע הנלווה שהופק לכבוד הערב לא היו ידועים לנו, ואלה ייבדקו בהתאם. נדמה שביד למרפא לא ממש שוקלים בכל זאת לצרף נשים לעניין הזה. הם אומרים לנו, עזרה למרפא בראשותו של הרב מעולם לא הייתה ולא תהיה חלק משיח מפלג, ולא תיגרר לוויכוחים על חשבונם של מאות אלפי חולים ונדכאים הנזקקים לשירותי האגודה והעומד בראשה. המחלות, כמו החיידקים, אינם מכירים בשיח פופוליסטי, והתגייסות האגודה מוקדשת בכדי לנצח את מחלתם ללא הבדל גזע, דת או מין, כך היה וכך יהיה. המטרות אמרנו חשובות, אבל האם מדובר בשיח פופוליסטי? זה שיח לגיטימי.